האם כל אימון קשה הוא אימון שבונה מסת שריר? גם הרבה מהמשפיעניות פיטנס שאתם רואים ביוטיוב עושות בעצמן אימוני כוח. אבל ליוטיוב הן לא מעלות אימוני כוח, אלא אימונים שאפשר לעשות יחד איתן בזמן אמת. אז מה זה בכלל אימון כוח? תודה שחזרתם לערוץ שלי, המקום להיות בו אם אתם רוצים לרדת במשקל, להיכנס לכושר או פשוט לחיות אורח חיים בריא יותר. בסרטון הזה אני הולך לדבר על אימוני כוח, למה אימוני כוח הם האימונים הכי יעילים להשיג גוף חטוב ומוצק יותר מבחינת נראות מעבר לתועלות הבריאותיות הרבות, ומה עם שני עקרונות הכי חשובים לאימון כוח יעיל ואיך ליישם אותן. אני קיבלתי את השאלה הזאת המון באינסטגרם מנשים ששואלות למה הן לא רואות שינוי בגוף אחרי תקופה מאוד ארוכה שהן מתאמנות ואפילו עובדות קשה וכן שומרות על התזונה שלהן במקביל, אבל פשוט לא רואות שינוי ויזואלי מהאימונים. זאת אומרת, בטן יותר שטוחה, רגליים יותר חטובות, פשוט את המראה הדחוס הזה. והרבה רוצות לדעת איך הן בכלל יודעות להבדיל האם האימון שלהן הוא יעיל כדי להשיג את המטרות האסתטיות הספציפיות שלהן. כי בסופו של דבר, מלא נשים היום פשוט פותחות את היוטיוב ומחפשות אימון בטן שטוחה או אימון לרגליים חטובות, ויכולות לעשות את האימונים האלו מלא מלא זמן ופשוט לא באמת לראות שום שינוי או שינוי משמעותי. אז אני רוצה להסביר לכם למה הרבה אימונים, למרות שהם יכולים להיות בעצימות גבוהה או להרגיש שהם שורפים וקשים, עדיין לא ממש יוצרים הרבה שינוי ויזואלי בגוף שלנו או הרבה שינוי בכלל. אז אם יש לכם עוד שאלות מאוד ספציפיות שאתם רוצים שאני אסביר לעומק בסרטון וידאו, תיכנסו לאינסטגרם שלי כי אני מעלה כל הזמן שאלונים קבועים כדי לדעת מכם מה אתם רוצים לשמוע. עכשיו, לפני הכל, מאוד חשוב לי להדגיש שיש מלא דרכים שונות להתאמן, ולכל אימון יש יתרונות משלו. זה מעולה לרוץ, זה מעולה לעשות פילאטיס, זה מעולה לרכב על אופניים ולשחות כדי לשפר את הבריאות הכללית. יש כל כך הרבה דרכים מעולות להתאמן. אבל בסרטון הזה ספציפית אני בעיקר מתרכזת במטרות של עיצוב וחיטוב הגוף. אז אם אתם נטו רוצים להיכנס לכושר בשביל הבריאות הכללית ולא כדי לשנות את מראה הגוף, שבריאות כללית זאת מטרה מעולה בפני עצמה, יותר חשוב מאשר לבחור מה הכי יעיל לחיטוב, לבחור פשוט משהו שאתם הכי נהנים בו ובאמת יכולים בצורה ריאלית להתמיד בו לאורך זמן. כי לא משנה כמה יעיל אימון יהיה, אם אתם תשנאו אותו מהרגע ראשון או פשוט לא תאהבו לעשות את האימון הזה מספיק, אז אתם לא תתמידו בו מספיק זמן כדי לראות כל תוצאה, לא בריאותית, לא ויזואלית, לא כלום. אז מבחינתי זה הדבר הראשון שחשוב בבחירת אימון כלשהו, בין אם זה אימון כוח או כל פעילות אחרת. אז אל תיקחו את הסרטון הזה כהצהרה שזה האימון שאתם פשוט חייבים לעשות ואף אימון אחר לא יכול להשפיע על מראה הגוף. אני בסך הכל מדברת על מה סוג האימון הכי יעיל בצורה עקבית ומדידה להשיג מראה גוף יותר חטוב ולהגיע למטרות האסתטיות הספציפיות האלו. אז למה אימוני כוח הם הכי יעילים לשינוי מראה הגוף לצד תזונה נכונה? כי יש רק שני דברים שאנחנו יכולים באמת להשפיע עליהם מבחינת מראה הגוף, באופן טבעי לפחות, שזה כמה שומן אנחנו מורידים או כמה שריר אנחנו בונים ואיפה. ולהזכיר לכם, מבחינת שומן אנחנו לא יכולים לבחור נקודתית מאיפה הוא ירד יותר או מאיפה הוא ירד קודם, אנחנו פשוט יכולים להוריד, וככל שאנחנו מורידים יותר הוא ירד גם מהאזורים העיקשים והמעצבנים האלו. אנחנו לא יכולים להשפיע על מבנה העצמות שלנו או הגובה שלנו, אז נשארנו לעבוד עם שני הדברים האלו. מבחינת כמה שומן אנחנו מורידים ואיך אנחנו עושים את זה דרך התזונה, אני לא אתעמק בזה כי כבר דיברתי על זה לעומק בסרטון הזה, אז אני ממליצה להיכנס ולראות אם עוד לא ראיתם עד עכשיו, ואני אשים קישור מתחת לסרטון. אז רק שתבינו, זה ספציפית יגיע מהתזונה. התפקיד של אימוני כוח בירידה במשקל וחיטוב הגוף זה לא לשרוף כמה שיותר קלוריות, כי באמת האימונים האלו גם לא אמורים לשרוף הרבה, אלא לשמר מסת שריר או אפילו לבנות קצת מסת שריר בתהליך הזה בשביל מראה חטוב ובשביל לשמר חילוף חומרים תקין יותר. זאת אומרת, אם היינו מאבדים הרבה מסת שריר, אז חילוף החומרים שלנו היה יורד מעבר למה שהוא צריך לרדת, ואז היה יותר קשה לנו גם לשמור על המשקל אחרי תהליך
ירידה במשקל וחיתוב. אנשים שפיתחו מסת שריר עם הזמן נראים יותר חטובים, הדוקים ודחוסים, זה מראה שזה יוצר מעבר להורדה של שומן. כמובן, במידה שהם באמת ירדו לאחוז שומן מספיק נמוך, יחד עם תזונה נכונה. כי בסופו של דבר יש הבדל בין שני אנשים שהם אפילו באותו אחוז שומן, אבל אחד הוא באחוז שומן נמוך ומאוד מאוד רזה, והבן אדם השני באחוז שומן נמוך, אבל עם יותר מסת שריר במשקל קצת יותר גבוה, והוא נראה יותר חטוב ועדוק, לא רק רזה ורח. אז בגלל זה, אם אתם רוצים לראות כמה שיותר חטובים ודחוסים, לא בהכרח להוריד כמה שיותר במשקל זה מה שיעזור לכם להגיע לשם, אלא להוריד במשקל בצורה איכותית. להוריד משקל כאשר פרופורציונלית חלק יותר גדול מהמשקל הזה מגיע משומן, ואתם לא מאבדים הרבה מסת שריר. ככל שתאבדו יותר מסת שריר, אתם מאבדים פחות שומן בתוך הכמות הזאת. בנוסף, כמו שציינתי, העלאת מסת שריר אחת הדרכים היחידות שיש לנו להעלות את קצב חילוף החומרים שלנו, מעבר לפשוט לזוז יותר ולשרוף ישירות יותר קלוריות, כי מסת שריר היא יותר אקטיבית, היא שורפת קצת יותר קלוריות במהלך היום שלנו. בנוסף, אנחנו גם מונעים ירידה מיותרת נוספת במשקל, וגם המשקל הכללי שלנו תורם לחילוף חומרים יותר גבוה. אז זה לא סופר קריטי מבחינת ההשפעה של זה על חילוף חומרים שאנחנו מדברים על ירידה של כמה קילו, אבל בטח ובטח אם אתם עושים תהליך ירידה במשקל שהוא ארוך יותר, אולי אפילו כמה עשרות קילוגרמים, אז ככל שאתם תצטרכו להוריד פחות ואתם תשמרו יותר מסת שריר, ההבדל הזה יכול להיות משמעותי, וזה יכול להיות ההבדל בין לשמר את המשקל אחרי התהליך בקלות, או כל הזמן להילחם בזה כי אתם שורפים הרבה פחות קלוריות ממה ששרפתם בתחילת התהליך, כי גם ירדתם הרבה במסה וגם ירדתם בפרט במסת שריר. אז מכל הסיבות האלו, הלקוחות שלי בתהליך ירידה במשקל מקבלות לא רק תוכנית תזונה, אלא גם תוכנית אימונים לפחות הכי בסיסית שאפשר להכניס כמה פעמים בשבוע כדי לשמר מסת שריר. גם אם אתם לא מחפשים עכשיו לפתח כושר מטורף ואתם לא יכולים להכניס הרבה אימונים במהלך השבוע שלכם, אז אולי לא תבנו מסת שריר, אבל במינימום לפחות תשמרו אותו בתהליך של הירידה במשקל. בין אם זה בחדר כושר או בין אם זה בבית עם גומיות. אז אימוני כוח הם הדרך הכי יעילה לבנות מסת שריר בצורה עקבית, וגם לשמר אותה. בסופו של דבר, מה שבונה לנו שריר בעודף קלורי גם עוזר לנו לשמר מסת שריר בתהליך ירידה במשקל. אז מה זה בכלל אימון כוח? זו שיטת אימון לפיתוח כוח ועלייה במסת שריר, מה שנקרא היפרטרופיה, באמצעות התנגדות מתגברת. התנגדות יכולה להיות משקל גוף, משקולות או אפילו גומיות. עכשיו, האם כל אימון קשה או כל אימון שגורם לנו לתחושת שריפה הוא אימון שבונה מסת שריר? לא בהכרח. כי פיתוח שריר דורש שאנחנו ניקח את השריר שלנו מעבר לאיזשהו סף גירוי מסוים, והוא יעבור איזושהי טראומה מספקת כדי לעודד אותו להתפתח. כי בסך הכל, כמו שאמרתי, שריר הוא רקמה בזבזנית. הגוף לא רוצה שאנחנו נסחוב יותר מדי מסה ללא צורך, אלא הוא מפתח את זה ככל שאנחנו צריכים אותו יותר, ככל שאנחנו צריכים את השריר הזה לפעילות עצימה יותר. מה גורם לאיתות הזה? יש כמה מסלולים שונים בתוך הגוף שגורמים להתפתחות השריר, אבל אני אתרכז למען הפשטות בשני מושגים עיקריים שאתם צריכים להכיר. כשל ועומס פרוגרסיבי. אז מה זה כשל? תחשבו על זה כמו כוס מים ריקה. אתם תמלאו את הכוס הזאת כל פעם ב-200 מיליליטר וזה יספיק לכם. אז תמשיכו להשתמש בכוס באותה גודל וכל פעם למלא אותה ב-200 מיליליטר. הכוס זה השריר שלכם והמים זה העצימות שאתם מפעילים עליו. אז אם אתם תנסו למלא את הכוס הזאת ב-300 מיליליטר והמים ישפכו החוצה, אז פעם בה אתם תצטרכו לקחת כוס גדולה יותר כדי שאתם תוכלו להכיל את ה-300 מיליליטר שאתם רוצים להכניס אליה. זאת אומרת, כרגע יש לכם דרישה יותר גבוהה של כמה מים אתם מנסים לשים בתוך הכוס, אז טבעית אתם תיקחו כוס גדולה יותר. גם הגוף יודע לזהות כששריר מגיע לכשל או קרוב לכשל. זאת אומרת, אם העצימות גבוהה מדי ומתחילה להתגבר מעבר למה שאתם יכולים לבצע, אז סתם לדוגמה, אם אתם עושים סקווט ואתם עושים כמה חזרות עם משקל מסוים, ובאיזושהי נקודה, אולי זה אחרי החזרה השישית, אולי אחרי העשירית, אולי אחרי החזרה ה-12, אתם כבר לא מסוגלים לבצע עוד חזרה אחת, או שאתם מרגישים שיש לכם עוד עד שתיים חזרות, ואז אתם כבר פשוט לא יכולים להתרומם בחזרה, לא מסוגלים, זה כשל. והגוף, כדי לעמוד בעומס הזה שהוא לא הצליח לבצע והוא ניסה, אבל פשוט לא הצליח להתכווץ מספיק חזק,
אז הוא יפצה עם בניית מסת שריר. זאת אומרת, במהלך האימון אנחנו מפרקים את השריר, אבל בתהליך של הפירוק הזה, הבנייה היא מתרחשת עם פיצוי יתר. וזה קורה כדי שעם הזמן, הגוף שלנו כן יוכל לבצע את המשימות שאנחנו דורשות ממנו. יש לזה הרי מטרה הישרדותית. אז אם אתם עושים אימוני סטודיו ואתם כל הזמן מבצעים תרגילים באותה עצימות, אין שום סיבה לגוף לפתח יותר שריר, הוא מצליח לעמוד במשימה. אז גם אתם מרגישים שאתם עובדים מאוד קשה, אתם מתנשפים, שורף לכם כי עשיתם חזרות מאוד גבוהות ומצטברת שם חומצה לקטית, לא בהכרח זה יפתח לכם את השריר. הגוף מצליח לבצע את זה, אתם לא הגעתם להתשה מוחלטת. אנחנו נרגיש את תחושת שריפה הזאת כי יש לנו התעייפות מערכתית, לא בהכרח כי השריר הספציפי שאנחנו רוצים לפתח הגיע קרוב לקשר. לדוגמה, יש תרגיל מאוד נפוץ שעושים שזה סקווט ועלייה ללחיצת כתפיים עם משקולות יד קטנות. אז אם אתם מנסים לפתח שרירים ברגליים, התרגיל הזה לא יהיה יעיל כי שרירי הרגליים מאוד גדולים וחזקים והם דורשים התנגדות בעצימות גבוהה כדי להתקרב לקשר. המשקולות יד הקטנות האלו בקושי מוסיפים משהו, זה כאילו אכלתם ארוחה קצת יותר כבדה ועליתם מהספה ועליתם מההתיישבות הזאת עם עוד איזה חצי קילו או קילו של אוכל בבטן. אתם לא תפתחו מסת שריר ברגליים. בסופו של דבר, המשקולת הזאת אולי מספיק כבדה כדי ליצור עומס על הכתפיים, השרירים הקטנים יותר, אבל זה לא ייצור מספיק עומס על תרגילי הרגליים הגדולים והחזקים יותר. בגלל זה, אנחנו בדרך כלל, שאנחנו עושים אימוני כוח שאנחנו רוצים שהם יהיו יעילים ויפתחו שרירים מסוימים, אנחנו מפרידים בין חלקי גוף שונים ובין שרירים שדורשים עצימות ברמה שונה. אני לא אעשה את הלחיצה הכתפיים יחד עם הסקווט, שהם שרירים נפרדים שדורשים משקולת או התנגדות כלשהי יותר גדולה. הרי בלי העצימות הגבוהה הזאת, אני יכולה להמשיך לעשות סקווטים לנצח. זה יהיה לא קל כי אני מתעייפת, אבל בוא נגיד זה לא ייקח את השרירי רגליים שלי לקשר כל כך בקלות. אני יכולה לעשות גם 100-150 חזרות כאלו, להתעייף מאוד אבל לא להתקרב לקשר. ואני רוצה להדגיש, אני לא יוצאת נגד התרגיל הזה למטרות אחרות, זה יכול לעזור למשל ביציבות, אני פשוט מדברת נטו על פיתוח מסת שריר, והאם זה יעיל עבור המטרה הזאת ספציפית. אז רק כדי להמחיש לכם מה זו התחושה הזאת, או מה זאת העצימות הזאת שאנחנו קוראים לה כשל, תדמיינו שאתם עושים איזשהו תרגיל. אתם מבצעים עוד חזרה ועוד חזרה ועוד חזרה עד לתשישות ומפסיקים. אם אתם לא הגעתם לקשל, אם זה תרגיל שהוא מעייף אתכם אבל אתם עושים פשוט מלא חזרות ובגלל זה אתם מתעייפים, אלא לא בגלל שהגעתם לקשל או קרוב לקשל, אם מישהו יעמוד לידכם ויאיים שהוא ייתן לכם בוקס לפרצוף אם אתם לא תעשו עוד חזרה אחת ולא הגעתם לקשל, כנראה שאתם תצליחו להכניס בכוח אפילו עוד 5 חזרות. למרות שאתם עייפים, למרות שזה שורף, אתם תצליחו לבצע את 5 חזרות האלו. אבל אם הגעתם לכשל מוחלט, ואפשר להדגים את זה לפי הפרצוף, ואני מבטיחה לכם שכשתרגישו את זה אתם תדעו מה זה כשל מוחלט, ומישהו יגיד לכם שאם אתם לא תעשו עוד חזרה אחת, הוא נותן לכם בוקס לפנים, אתם פשוט תקבלו בכבוד את הבוקס לפנים, כי אתם לא תצליחו, לא משנה מה תעשו, להמשיך לבצע את התנועה עד הסוף. ולמאמנים שביניכם, אם אתם רוצים לדעת אם לקוח הגיע לכשל מוחלט, קל פשוט להסתכל על הפרצוף ולראות את רמת המאמץ שלו. אם הוא מסוגל להמשיך לדבר עד סוף התרגיל, אז כנראה שלא הגיע לכשל מוחלט. אבל זה בסדר, אנחנו לא חייבים להגיע לכשל מוחלט בכל תרגיל, אלא לפחות להתקרב אליו, כדי לדעת שאנחנו עובדים ברמת עצימות גבוהה מספיק. כשאני בסוף תרגיל, בדרך כלל פרצוף שלי כבר נראה כמו מפלצת, זה לא פרצוף חמוד ופוטוגני לאינסטגרם. אז רק שתבדילו. אז המושג השני שלנו זה עומס פרוגרסיבי. עומס פרוגרסיבי זה להמיס יותר על השריר שלנו לאורך זמן כדי שהוא ימשיך להתפתח. שוב, אם נעשה כל פעם את אותו אימון או אותו תרגיל מול מישהי ביוטיוב, אז הגוף שלנו לא צריך להשתנות. יש לו כבר מספיק שריר כדי לבצע את התרגיל הזה או תרגיל שהוא דומה אבל באותה עצימות. אז איך אפשר להגביר עצימות מאימון לאימון? אפשר להוסיף עוד חזרה, עוד התנגדות, בין אם זה עם משקל או גומיה יותר קשיחה, אפשר להגדיל את טווח התנועה, זאת אומרת אם ירדתם לסקווט, לרדת לסקווט קצת יותר עמוק, זה גם עומס פרוגרסיבי. כל הזמן להתקדם ולהקשות על עצמכם ולבחון את הגבולות. אז לפי שתי העקרונות האלו, איך מורכב אימון כוח יעיל? דבר ראשון, אנחנו עובדים לפי סטים, חזרות ומנוחות. כל סט מורכב מרצף של חזרות.
חזורות של אותו תרגיל שמיועד לחזק קבוצת שרירים ספציפית. בטווח החזורות הזה בדרך כלל לא נמוך מדי ולא גבוה מדי. לא נמוך מדי כי אנחנו רוצים מספיק time under tension, זאת אומרת כמה שיותר זמן תחת הקיבוץ הזה של השריר, ולא גבוה מדי כי באיזושהי נקודה יש לנו כבר איזושהי התעייפות מערכתית והרבה דברים שמעיפים אותנו, לא בהכרח בגלל שהגענו לקשל, אלא פשוט בגלל עייפות כללית, או אפילו שעמום. אז זה לא הגיוני לעשות 50 חזרות לתרגיל ולצפות שתגיעו לקשל, יותר הגיוני לעבוד בין איזשהו טווח של סביבות ה... 8 עד אפילו 20 חזרות, שזה גם קצת גבולי, אבל בואו נגיד לא מעבר לטווח הזה, אם אתם רוצים באופן יעיל לפתח מסת שריר. אחרי זה אנחנו נחים בין סט לסט, בין דקה לדקה וחצי. תלוי בתרגיל, אם זה תרגיל מורכב לשרירים גדולים, אז עדיף לנוח קצת יותר. אם זה תרגיל מבודד, או שעובד במפרק אחד על שריר קטן, כמו הרחקת כתף, אז יכול להיות שאנחנו ננוח פחות. אנחנו צריכים מספיק מנוחה כדי לבצע שוב פעם את התרגיל בעצימות גבוהה עד לקשל או עד קרוב לקשל. קרוב לקשל זה אומר שיש לנו עוד כמה חזרות שאנחנו עוד יכולים לבצע. אנחנו לא רוצים לקחת כל תרגיל לקשל כי אנחנו לא רוצים ליצור התשה מוגזמת. אז צריך איזשהו איזון. אחרי המנוחה אנחנו חוזרים ועושים את התרגיל לסט שני. שוב פעם נחים, שוב פעם עושים את התרגיל. בדרך כלל 3-4 סטים לכל תרגיל שונה. והכי חשוב זה לרשום. לרשום כמה חזרות עם איזה התנגדות אתם עשיתם היום, כדי שתוכלו להשוות לשבוע הבא או עוד שבועיים, ולראות שגם אם זה לא מאימון לאימון, אבל לאורך זמן משבוע או בין השבוע הזה לעוד שבועיים, אתם כן מתקדמים לאט לאט. אז נקודה חשובה להבין אם אנחנו באמת עושים אימון כוח זה לשאול את עצמכם האם אתם באמת יכולים להקשות ולהמשיך להמיס על התרגיל הזה לאורך זמן, האם אתם יכולים למדוד ולהשוות התקדמות בתרגיל הזה. וכמו שאמרתי, הוספת התנגדות לא חייב להיות משקולות בחדר כושר, זה יכול להיות עכשיו גומיות שאתם מלפים ויוצרים יותר התנגדות על ידי זה שהגומיה קצרה יותר ויותר קשיחה, או לעבור לגומיה שהיא יותר עבה ויוצרת יותר התנגדות, או אם אתם בבית ואתם מתחילים עם משקל גוף, אחרי זה להתקדם ולהחזיק איזשהו משקל לכם, גם אם זה בקבוקי מים, גם אם זה תיק כבד. כל דרך שאתם יכולים באמת בצורה עקבית לראות שאתם מעמיסים יותר ויותר ומתחזקים. לרוב הנשים שמתחילות להיכנס לכושר ועושות את זה בבית, אני ממליצה משקל גוף וגומיות התנגדות. יש המון תרגילים שאפשר לעשות באופן די יציב עם הציוד הזה, וזו דרך מאוד קלה להתחיל להיכנס לאימוני כוח. הרבה פעמים שואלים אותי למה מעבר לאימוני בטן אני לא מעלה סרטוני אימון מלאים ליוטיוב, כאלו שאפשר לעשות יחד איתי בזמן אמת לשאר הגוף, כמו למשל פעם על הריף או קלויטינג או עוד הרבה שאתם רואים. וזה כי ספציפית ההתמקדות שלי היא באימונים שהם יעילים לעיצוב הגוף, זאת אומרת אימונים שבונים מסת שריר. גם הרבה מהמשפיעניות פיטנס שאתם רואים ביוטיוב מעבירות סרטונים כאלו לקהל שלהם, אבל בפועל עושות בעצמן אימוני כוח. אבל ליוטיוב הם לא מעלות אימוני כוח, אלא אימונים שאפשר לעשות יחד איתן בזמן אמת. מה שכן, הרבה פעמים באינסטגרם אני כן מראה לכם תרגילים שונים, אבל זה לא אימונים שאתם פשוט עושים יחד איתי בזמן אמת. אני מראה לכם איך לעשות את התרגיל, ואחרי זה אתם יכולים ללכת לבצע אותו לבד לפי הרמה שלכם ולפי התנגדות שיש לכם. אם אתם עושים סרטון אימון יחד עם מישהי בזמן אמת, אז יכול להיות שהיא עושה 15 חזרות ואתן יכולות לעשות 20 חזרות או אפילו 30 חזרות, אבל אתן לא מגיעות לשם כי אתן עושות את התרגיל הזה יחד איתה. גם אם עשיתם את התרגיל הזה כבר 20 פעם והוא כבר נהיה לכם קל יותר ואתם מסוגלות ליותר, אתם עדיין ממשיכות לעשות את אותה עצימות. בגלל זה לא ממש רואים שינוי. ואימוני כוח הם ממש לא מוגבלים רק לדוגמניות פיטנס בנות 19 עם גוף חטוב. הם אימונים מעולים למי שרוצה להשיג גוף חטוב ולשמור על דחיסות עצם יותר תקינה, גם בגילאים מבוגרים יותר. אפילו אם את נכנסת לכושר בפעם הראשונה, יש אימוני כוח לכל רמה ולכל טווח תנועה ולכל מגבלה שיש לך. הרבה מכן ראיתם תמונות של ג'ניפר לופס בגיל 50, אז תנחשו איך היא מתאמנת. וזה גם אימון מעולה לנשים במידות גדולות שרוצות לרדת במשקל, להתחזק בלי לעשות תרגילים שלא נגישים להם כמו קפיצות או ריצות. ועל שתי הסיטואציות האלו, כמו כניסה לכושר בגיל 50 או עם עודף משקל גם בגילאים צעירים יותר, אני הולכת לדבר בסרטונים הבאים, אז תירשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון אם אתם לא רוצים לפספס. ואם אני הולכת לקבל תוכנית אימונים עם סרטוני וידאו להדגמת כל התרגילים לבית או לחדר כושר, אם הוא בלי ציוד, וללמוד על איך אפשר
אפשר להתאים את התזונה לירידה במשקל או למטרות האחרות שלכם, בליווי אישי או בלמידה עצמית עם כל הכלים שצריך כדי לעשות את התהליך הזה בהצלחה, תלחצו על הקישור מתחת לסרטון או בתגובה הראשונה. ואשמח לשמוע בתגובות איזה אימון אתן הכי אוהבות לעשות ולמה. כי אני דיברתי עכשיו בסך הכל על סוג אחד של אימונים, ויש עוד הרבה שאני אוהבת להתנסות בתחום הכושר. לא כל אימון הוא למטרה אסתטית ספציפית. יש הרבה דברים שפשוט גורמים לי להרגיש חזקה, גמישה, בריאה, פעילה יותר. אז זכרו שיש הרבה מטרות שונות. תמצאו מה שמתאים לכן, תמצאו את מה שאתם נהנים ממנו. מטרות אסתטיות הן רק סיבה אחת מתוך הרבה להתחיל להתאמן. ואל תתייאשו אם עוד לא מצאתם פעילות שאתם נהנים לעשות. זה לא אומר שעולם הכושר לא בשבילכם. פשוט צריך להמשיך להתנסות ולגלות מה נוח לכם באורח החיים שלכם, מה אתם נהנים ממנו יותר, מה מעודד אתכם וגורם לכם להרגיש יותר טוב, ומה אתם יכולים באופן ריאלי להכניס לשגרה שלכם ולעשות לאורך זמן. שום אימון לא יתרום לכם הרבה אם אתם תעשו אותו שבועיים ותפסיקו. חשבו על משהו שאתם באמת יכולים להמשיך איתו לכל החיים. נתראה.